קורה? מה קורה? איזה כיף שבאתם לפרק הלייב 201, המספר הכי עגול שיש, שבחרתי לציין פה. אני באמת שמח שכולכם באתם. יהיה מיוחד, יהיה מעניין. הרבה דברים יעלו פה על הפרק. יישאר בזמן סוף לשאלות. יש לי תחושה שאולי יש לכם כמה שאלות אליי, ספציפית היום. אבל הולך להיות מאוד כיף, ואני אשמח לשמוע אתכם, ואנחנו נדבר ונעשה כיף. אבל קודם לכן, בחרתי שני חבריי הקרובים ביותר, כדי להיות איתי פה, ולעשות את הפודקאסט לייב. אתם מוכנים לדבר הזה? יש! אז קבלו את השחקנים שמגלמים את גיא אדלר ועדי ששון. גיא אדלר ועדי ששון! מה קורה, גיא אדלר ועדי ששון? תמיד לא יודעים כזה, כי זה לבוא ולשבת, ואז זה כזה... זה מוזר לעשות שלום בישיבה, רט אוטיסטית קצת. זה מוזר גם שמריעים לך, ואז אתה מתיישב. כן, זה גם מוזר קצת. תכבדי את המעמד, תמשיכי לעמוד. כן, כן, כן. טוב, עכשיו אנחנו כאילו מתעלמים שאין קהל, ואנחנו בשיחת סלון שבמקרה הם פה, נכון? זה מה שסיכמנו שיהיה לפני? זה מה שסיכמנו, וגם שלא יהיו בדיחות ולא יהיו צחוקים, רק שיחה. לא, אל תגלי להם שסיכמנו את זה. סיכמנו שיהיה מצחיק ממש. מה שלומכם, איך אתם? ביליתי אתכם עכשיו שעתיים, אבל בואו, מבחינתם זה חדש. דיברנו על הכל. מבלים כל יום כמה שעות. דיברנו על הכל. על כל הדברים, קורים הרבה דברים. הבנתי, אז זו סוג הרמה של התוכן שאנחנו נקבל מכם הערב. דיברנו על הכל, ואין לי מה להוסיף. כן, גם לא קרו כל מיני דברים ביומיים האחרונים איתך, אז לא היה כל כך על מה לדבר. נכון. שיחות חולין כאלה, כרגיל. נכון, נכון. צעתי עם אישי וזה, לא דבר מסיר. כן, זה כבר משעמם. מה איתך, גיא, איך בבוכרולנד, המקום שאתה גר בו? גיא גר בשכונה של המון המון בוכרים, ואתה טוען שהילדה שלך היא בתהליך של הפיכה לבוכרית, לא? אני לא גר בשכונה עם המון בוכרים. היו המון בוכרים. אנחנו מעיפים אותם החוצה לאט לאט עם הכסף שלנו, דור. ג'נטריפיקציה? כמה פעמים אני אגיד לך? שואת העם הוא בוכרי? כן, זה מה שאנחנו עושים. אני לא רחוקה ממך. תשאירו מאחורה את הגשגשה ותעופו. לא, סבבה, בסדר, אנשים... כן. היום הייתי עד לשיחה, האמת היא. מה, על מה הם דיברו? כן יפה בעיניי של כל... אגב, זה לא היה בוכרי, זה היה סתם שיחת אנשים שהם לא אני. הבנתי. אוקיי? היה שיחת אנשים שהם לא אני. היינו ב... הלכתי עם הילדה בעגלה בבוקר, כי אני אבא ממש טוב, ויצאו שניים מהבית כנסת. שניים. שני בנים? בני אדם. שני בני אנוש, והם היו כזה... מה קורה? מה עם המדינה? מה עם הארץ? ואז הם אמרו, לא שקטה. סליחה? לא שקטה. עדי, תתרגמי לנו, מה זה אומר בשפתכם? יש תרגום לזה? לא. זה של מזרחים? מה זה? בלשון, והארץ שקטה. למה הם לא מדברים עברית? והם שם אמרו אחד לשני, שקטה? לא שקטה. לא שקטה, בכלל לא שקטה. טוב, הם בדיוק יצאו מהבית כנסת, הם עוד בהיי של הפסוקים. כן, הם עוד באטרף של ה... לא הצטרפת לשיחה? ואני הייתי כזה, אוי ובואי, עוד שנייה, הם אומרים קפלן לדין, ואני כזה, איך תוך ימינה? ואז הוא אמר כזה, אין, זה לא ייגמר, זה לא ייגמר, אנחנו חייבים להילחם בהם. ואני שומע את זה ברחוב, ואני כאילו, פליז שאני לא בהם. פליז שזה לא אני הבהם. ואז הם נכנסו למוניות. שהם נוסעים במונית. ויצאו לעוד יום, לא, הם נוהגים בה. ויצאו לעוד יום. כל אחד למונית שלו. אני חושב שהם כן היו בוכרים בסופו של דבר. לא, הם לא, הם היו סתם, הם היו אנשים שהם לא אני, אני לא יודע מה זה, אני לא אתחיל לעשות פרופה. למה לכל העדות יש את הכיפות הרגילות? הבוכרים אומרים, לא, אנחנו רוצים להביא פה הברקה. למה אבל אני השגריר של בוכרה? אנחנו אנשים אופנתיים יותר.
אפרופו פנתיים, גיא, אפשר לדבר בפורום הזה על התספורת החדשה? כן, אפשר. כשמגיע, מגיע, חברים. תודה, לא, האנקדוטה קטנה, זה לא... אני חושבת שלא מגיע, רגע. זה, כאילו, מישהו אמר לך שזה יפה? לא, רגע, אוקיי, שנייה. אחד, הספר, אוקיי? כן, יש לו אינטרס די ברור. הוא אמר, שתיים, אח שלי מאוד אהב. אח שלי, תקשיבי, יצאתי מהתספורת והייתי כזה, אחי, על הפנים, זה צומח, זה החיים, זה לא משנה, זה לא שאני מצטלם, או משהו, הכל יהיה בסדר. אני לא, לא רואים אותי בשום מקום, הכל טוב. ואז, הלכתי לארוחה משפחתית עם משפחתי, ואח שלי אמר לי, בונה, וואי, נחמד. נחמד זה לא מחמד. זה יפה, לא, הוא התלהב מזה, ובת זוג שלי אמרה, אל תגיד לו את זה אף פעם. זה נראה נורא של לחשוב... אני מרגיש שאתה קצת כועס עליי, כי אני בעצם הכרתי לך את הספר הזה. אה, וואו, עכשיו הכל ברור. אבל הכל בהנחיות, השאלה מה אתה אומר לו. השאלה מה אתה אומר לו לפני שהוא... כי אני כל פעם שאני מגיע... אמרתי לו, תעשה את מה שאתה תמיד עושה, והוא עשה את מה שהוא תמיד עושה, אבל למישהו אחר. וזה פשוט, זה... הוא קצת עשה לי, אני לא... תשמע, בסדר, יאללה, יאללה. גיא, אני מדברת ש... מדרגות, זה אחד הפלאים... הגדולים של העולם, אתה יודע איפה היינו בלי מדרגות? היינו בקרקע, היינו על הקרקע. כאן, ברצפה. היינו בקומת עמודים. גיא, אני די מדמיינת שאתה אמרת לספר כמו הבנות, אני חייב שינוי, נכון? ופוני זה לא בא בחשבון. דחוף פוני, כן. כן. טוב, חברים. עוד לא בהתמודדות הנפשית. אני סליחה שאני קוטע את זה. כן, כן, בטח. אחרי הכל, אני מחליט. אתה מנהל פה את העניין. בסדר, אני מחליט מה קורה. אני לא מספר לשניכם איזה משהו כבר שבוע וחצי. יו, אבל אתה מספר בלי סוף כמה... אתה כל לא יום מצפר. כותב, זוכר את הדבר הזה שאני לא מספר לך? איזה דבר יש לי לספר לך בפודקאסט, אבל לא עכשיו. בוקר טוב. את זוכרת שיש משהו שלא סיפרתי תשמע? לך? איך אתה תשמע? זוכרת את הדבר המטורף הזה שאנחנו הולכים לספר לך? כן, אני זוכרת. בוקר טוב. היי, מה קורה? הדבר, זוכרת את הדבר? מה אני אמור לעשות? סתם לשמור את זה עם עצמי? סתם להיות טבעי ולהגיד דברים בסיטואציה? אני לא יודע להיות טבעי ולהגיד דברים. אוקיי, כן, אני מבין, אוקיי, אני מבין. עכשיו אנחנו צריכים להוריד את הרף מהסיפור. כן, אוקיי, סבבה. אז זה לא משהו מטורף. סתם. סתם סיפור. כן. אנקדוטה. קדימה. אוקיי, מהיום יום. הוא אמר לי, אל תכין כלום! כלום. לא יהיה זמן. אתה בא יושב פה מול 100 איש, הם לא צריכים שום דבר ממך, הבאתי סיפור. לא, גם לא יהיה זמן לסיפורים שלכם, כי הסיפור שהבאתי הוא כל כך גדול. תבטלו את התוכניות! שאני אתחיל? כן, בבקשה. פסטיבל מספרי סיפורים באוזן? כן. הבוטום ליין, נתחיל מהבוטום ליין, ומשם נפרוט את זה. עשיתי סטנדאפ במסיבת חילופי זוגות. והובאתי לשם כטרף. תראו מופתעים. שאני אתחיל את הסיפור? וואו, אני צריכה שנייה להירגע. אני חושבת כמה זמן אנחנו נצטרך לדבר על הסיפור, כאילו... אנחנו נגלוש להופעה של 10, אין ספק. וגם אמרתי ללהקת The Great Machine שיבטלו. אתם זוכרים, אני יודע שאת מכירה, אני חושב שגיא לא מכיר, כי הוא פשוט לא מקשיב. אני צריכה לתחקר את האירוע שנייה. את יכולה, יש לזה המון המון פרטים. לאט, לאט. אוקיי, אתם לא ממהרים. איך הגעת לזה, שנייה? אוקיי, האם אתם זוכרים שלפני כמה וכמה חודשים הייתי בעיר פרברית בארץ, שאני לא אומר את שמה, וזוג ניסה להזרים אותי? האמת היא, אני זוכר. כן. אוקיי, מי שלא מכיר זה בפרברית. באתי להגיד איזה עיר, ואז... לא, אל תגיד את זה. היה מסגיר, אבל אז נזכרתי שאני לא יודע איזה עיר. לא יודע, המצאתי שזה סוד. המצאתי שכאילו... מה זה, במשבע או ירושלים? לא, של הזוג. של הזוג? כן. למה, הם פה? לא, אבל אמר, בראש שלי, אם אני לא אומר את העיר, אז טוב, הוא לא אמר את העיר. הוא כן עוד רגע הולך להגיד המון המון דברים. אוקיי, נגיד. אותך הזמינו לסטנדאפ בחילופי זוגות או אותי. נכון. בואי, אני אחליט מה קורה. הם מאזינים לפודקאסט? לא, הם גם לא ידעו שיש לי פודקאסט. אה, באמת? אני אעשה את זה בקצרה, ואז נגיע לדבר המעניין. הייתי באיזושהי עיר פרברית, סיימתי הופעת סטנדאפ, מי שהתחילה לדבר איתי הייתה מאוד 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 נחמדה, היא אמרה שהיא לא ראתה אותי בסטנדאפ, היא די התבאסה שהיא לא ראתה אותי בסטנדאפ, אבל היא רצתה לבוא בשביל הסטנדאפ, לא משנה, באיזשהו שלב מגיע עוד גבר, מתחילים לדבר איתי, אני מבין שהם נשואים, אני קצת מתאכזב, כי נמשכתי אליה, וזה מאכזב, די מבאס לגלות, לא? ואחרי, תודה, הוא אומר כן, זה נכון.
מכירים את זה? כן. אז ונגמר... לא משנה דין ודברים, מלא מלא זמן. בסוף הערב היא אומרת לי, אני אומר לה שאני צריך ללכת, היא אומרת שנחליף טלפונים. אני אומר לה, כן, מביא לה את הטלפון שלי, ואז היא נותנת את המספר, היא מסתובבת לבעלה ואומרת, נתתי לו את המספר שלך, הייתי ילדה טובה. וואו! כל זה קרה, כל זה אנחנו מכירים, בלה בלה בלה, משם ניסו להזמין אותי לאיזה מסיבה, גיליתי איזה מסיבת מין, לא יכלתי, כי לא היה לי מי לבוא. חודש אחר כך, אני לא יודע מה קרה, כתבתי לה עוד הודעה, מה נשמע? זוכרת אותי, המגניב מהזה. קודם כל נעלבתי שלא הצעת לי, אבל בסדר, תמשיך בזה. את אישה נשואה. בסדר, זה בשביל הסיפור, לא בשביל להזדהן. שאלת את עידן? אני מניחה שהוא היה מסכים בשביל הסיפור. אם היה מתפלק איזה מציצה. את יודעת מה אני מרגיש שקורה? אני מרגיש שבסביבה שלנו, כולם כבר לא באמת, כולם סתם עושים דברים בשביל הפודקאסטים שלהם. אף אחד לא באמת עושה שום דבר שהוא רוצה, כולם סתם הולכים לדברים, סתם... אני הבאתי ילדה לעולם בשביל הפודקאסט המזדהן. מה יהיה? סתם הולכים למקומות שבהם לא יהיה להם כיף, כדי שיהיה להם פרק מטורף אחר כך. זה כל מה שקורה בחיים שלנו. לזכותי אני אגיד שעשיתי את זה הרבה לפני שהיה לי פודקאסט, סתם לסיפורים לחברים שלי ההומואים שיהיה. אוקיי. דומה, אבל שונה. בקיצור, הפסיקה לענות לי, כל הדבר נגמר. יום חמישי, לפני שבוע וחצי, אני מקבל הודעה מהטלפון של הבחור, של הגבר, של בעלה. אני חשבתי שאין לי את המספר שלו, אבל מסתבר שיש לי. הוא כתב לי, היי דור, מה קורה? תשמע, אני ואשתי... איך הוא שמור? כי הבאתי לו את המספר שלך, הייתי לא, ילדה טובה. לא, מה השם? אני לא רוצה להגיד את השמות שלהם, אבל נגיד יעל ותומר... טוב, אני לא יכול להגיד פה אף מילה. הוא שמור בשתור השם של הזוג. אוקיי, סבבה, חשבתי. אז פונה אליי, הוא אומר לי, תקשיב, מחר, יום שישי, יש לי יעל יום הולדת, ואני יודע שאתה והיא קרובים. חשוב להגיד בשלב הזה, שהם מעולם לא אמרו לי שום דבר מפורש. הם מעולם לא אמרו לי, אנחנו רוצים לשכב איתך, אנחנו עושים מסיבות מין, שום דבר. הכל רק ברמיזות, כלום. אני יודע שאתה ואשתי קרובים, אני עושה ליום הולדת מחר, אני אשמח אם תבוא לעשות סטנדאפ, ותוכל גם להישאר אחר כך קצת אם תרצה. מגיעים כמה זוגות מאוד איכותיים. כמה זוגות מאוד איכותיים. נקיים. ושולח לי תמונה של וילה שהוא הזכיר. וואו. בעיר באזור השרון. אני כזה... רק מפתיע שהוא אמר, אתה יכול לבוא לעשות סטנדאפ ואז להישאר, ולא הפוך. אתה יכול לבוא להישאר בסוף, אם תרצה גם לעשות סטנדאפ. לדעתי, זה היה צריך להיות הסדר, אבל בסדר, תמשיך. אני כאילו מחליף זוג, קודם... כן, הוא רצה קודם להמיס אותך. אחרי זה, נראה. נראה לאן זה הולך. בא לך לעלות, כן, זה. אוקיי, אני קצת מדבר איתו וזה, ואני מנסה להבין מה קורה שם וזה, ואני חושב על זה, אני מופיע עכשיו באיזה וילה מול אנשים, שאני אומר לעצמי, זה כנראה חילופי זוגות. שאלת אם זה בתשלום? כן, בתשלום, זה לא העניין של התשלום. אמרת לו שאתה סוגר את כל הדר. אמרת לו שאתה סוגר את כל הדר. דבר עם הסוכן שלי, כן. דורל, אתה סוג של זנות, כאילו. כן, אם בעצם זה קורה, אז זה גם זנות. זונה, אני זונה. זה גם זנות. אז אני גם זונה. כן. אני לא רוצה להיות זונה עכשיו בשלב, יש גבול למה אני עושה בשביל פודקאסטים. דור היה זונה השבוע בשביל פרק. פרק 200. פרק 200, דור הוא זונה. כן. אז אני אומר לו, תשמע, חשבתי על זה, לעשות עכשיו סטנדאפ בבית, לא נראה לי וזה. מה שכן, אם תרצו להזמין אותי למסיבה, אז אולי אני אבוא, לא יודע למה אמרתי את זה. ולא היה לך, כאילו, לא הייתה לך את ההבנה איזו סוג של מסיבה הזאת. היה לי, ב-90% היה לי בראש, זה כנראה במה שמדובר, אבל הוא לא אמר לי את זה בשום אופן אישי. לא מפורש, כלום לא מפורש אצל הזוג. שום דבר לא מפורש, זה כנראה מה שהם אוהבים. אבל זה די ברור, כשהוא אומר, זוגות איכותיים. זוגות איכותיים, כן. כן. אוקיי. קורה מה שקורה, אני אומר לא, ואז אני יוצא למסיבה של אחדי. למסיבת, איך זה נקרא? לא צריך לקדם, אין צורך, הכל עליך, לא. אוקיי, הכל שלך היום. אני יוצא למסיבה, ואני מדבר עם חבריי שהיו איתי במסיבה, טס וקרמל, אני אומר להם, אתה לא מבין מה קרה, הזוג הזה, זוכרים, שהתחיל איתי, הזמין אותי לעשות סטנדאפ בזה, בזה מסיבה, נראה לי זה חילופי זוגות, ואמרתי לו, לא, והם אומרים לי, תגיד, אתה מפגר, אתה לא הולך לזה? אתה מבין איזה סיפור זה? אני כזה, כן, אבל מה, אני אעמוד אצלהם באמצע הווילה, וזוגות מתמזמזים מולי, זה נורמלי, אני אמות מפחד, איך אני בכלל... בחיים לא הופעתי בתוך מקום שהוא לא אולם. איזה חומרים עושים? איזה חומרים עושים? גם, אני אסלם 25 דקות על ביבי עכשיו. אז ההורים שלי גרושים. כן. זו לא תהיה הופעה שאתה מגיע ואתה אומר, יואו, לא יודע, נדבר על זיונים פה, נראה לי לא מתאים. כן. חומרים שלי על המציצות לא יבוא להם בטוב, נכון? זה לא הסיפור. מה דעתכם על ההדלפות מקבינט המלחמה? אני מרגיש שזה טיפה יוצא משליטה, לדעתי זה בן גביר. כל הזיינים נופלים במקום.
ואני מרגיש רע, אני מרגיש שיט, פספסתי את זה, פספסתי את זה, ואני כותב לו בבוקר. אני קם, אני אפילו לא מצליח לישון כל כך טוב. אני כותב לו בבוקר, איך אומרים, התהפכתי במיטה. ואני כותב לו, תקשיב, יומיים לפני יום הולדת שלי זה קרה, תקשיב, חשבתי על זה, אני הולך על זה, כדאי לעשות דברים דווקא בפעם הראשונה, איזה כיף, יכול להיות חוויה מעניינת, בלה בלה בלה. ואז הוא אומר לי, מגניב, כיף לשמוע, אם אני אהיה לגמרי כנה איתך, עצם זה שאתה אמרת שזה לא רעיון טוב, קצת הוריד לי. יש לו גם סטנדרטים. ואני כזה, שיט, האופי שלי, שיט, שוב האופי שלי הרס לי. ואני אומר לו, לא, תקשיב, אם אמרתי לכם שכן, אז אני יודע שזה רעיון טוב. ואני לא אמרתי את זה סתם, אני יודע שזה יעבוד וזה יהיה רעיון מעולה. מה זה הנחישות הזה? היא החתיכת מפגר. לא, גם איך הגעת ממצב של אין מצב שאני עושה את זה, מה פתאום איזה פדיחה ל... זה תפקיד חיי. אם אני לא עושה את זה. לוס, אנקדוטה, הדברים שהוא מסכים להם, כשאני לא פנויה להתייעץ איתו, שימו לב, חברי. אני לא יכלתי להתייעץ איתו. נכון, זו התוצאה. כן, הפרט מבטח זה, הלכתי להתייעץ עם טס וקרמל. כי את עבדת. נכון, היית עסוקה בללחוץ על הכפתורים. שמחה שהייתי עסוקה. ואז אני אומר לו, הוא אומר לי, תן לי לחשוב על זה, חוזר אליי, כן, אני מסכים שתבוא, בוא נעשה את זה. 10:30 תהיה בווילה הזאת, תכין חצי שעה. יום שישי בערב. מה זה הבררנות הזאת? אתה מסכים שאשתך תהיה תלויה ושמישהו ילקק? מה? לא הבנתי איתה, זה לא מותר. הוא רוצה לדעת, אמרתי לו שזה לא מתאים, לא משנה. טוב. הסכים. אני מתעסק בכל מיני דברים, ולאט לאט אני מתחיל להבין שזה הולך לקרות, ואני נכנס מאוד ללחץ, ברמה שהרגל שלי קופצת בבית. אני לא יודע מה לעשות, אני מתייעץ עם אסף יצחקי. למה לא התייעצת איתי? איך? כמה טעויות? אז התקשרתי לאפי הנמר, ואמרתי לו, תקשיב אחי, יש פה מסיבת זוגות על הפרק. טוב שלא התקשרת לרוי בוי, מה התקשרת לאסף יצחקי? סטנדאפי שמופיע. כמובן שהוא אומר כן. לא, אמרתי כבר כן. אמרתי לו, תקשיב, אני הולך להופעה הזאת בבית, כנראה מסיבת חילופי זוגות, אני לא בטוח. אגב, הוא אומר לי בטלפון לפני, סתם שתדע, אנחנו חבר'ה לא רגילים. אנחנו ככה, אנחנו פלפלים, אוקיי? אני אגיד, אתה רוצה לפרט בנושא הזה? אנחנו פלפלים, זה מה שאני יודע, שהם פלפלים. זה יכול להיות, אתה יודע, פלפלים אומרים על כל אחד, זאת אומרת, מה... לא, בנים לא אומרים, פלפלים. כן, נכון, זה של אמהות אשכנזיות. לא רוצה להגיד אמהות אשכנזיות. איזה בן אומר פלפלים? אנחנו קצת ככה. פולניה פשוטים, פלפלים. אני מתקשר לסף יצחקי, אני אומר לו, משהו שכדאי לעשות כדי שיקל עליי, הוא אומר לי, כן, קודם כל תביא בידורית, כדי שלא תעמוד סתם עם הידיים שם באוויר. דבר שני, תביא מחמם, שלא תהיה לבד שם. וואי, נכון. מחמם סלש פלאפר. פלאפר, כן. ואני אומר, בוא נעשה... שרצוי שיזרום גם. נכון. וזה, אני אומר, בוא נעשה רעיון מעולה, איך לא חשבתי על זה, מה, אני אכנס לבד לווילה הזאת? אני אראה מבטים מסתכלים עליי עם מסכות כזה, את מי לקחת? אני משתגעת. אז אני ישר פונה לאביעד, שהוא מחמם אותי, אביעד לא יכול, אני אומר, שיט, מה אני עושה? ואז אני אומר, אוקיי, אני חייב להביא מישהו שהוא פחות חתיך ממני. כי אני לא יכול לבוא, ואז המחמם הולך לו טוב, ואז יכול להיות שהיא תהיה כזה, אהבתי את המחמם, האמת. ואז אמרתי, יותר מזה, אני מביא הומו. אז הבאתי את שחר קפלן. כמה ברירה אני אתה? גדול. איזה מלך. כמה ברירנים אתה חושב שהם? אני לא יודע. זה חתיך, פחות חתיך. ואני כותב לבן אדם, איי, זה בסדר שאני מביא חבר שיפתח את ההופעה, סטנדאפיסט מצחיק גיי. באמת הוא מצחיק, אני לא הייתי מביא אותו סתם, אבל בשלב הזה זה מאוד מאוד עזר. והוא אומר, כן, אני מתקשר לשחר, אני אומר לו, תקשיב, זו שיחה מאוד מוזרה, זה קורה עוד 4 שעות. אתה רוצה לבוא, תדבר עם בן זוג שלך, תראה אם זה בסדר. הוא די באלם ומסכים. באלם הוא הומו, מה יש לו להיות באלם? ממסיבת סקס? איך הוא היה באלם? מזה שיש מסיבת חילופי? זה הגזלייטינג שאת אוהבת לעשות. לא, הוא הומו, זה כל... זו שיחה שגרתית לעשות לבן אדם? 4 שעות לפני ארוחת שישי? אתה בא איתי למסיבת חילופי זוגות? הוא עם כיפה על הראש, מכין חלות. הוא עם... קבל טלפון, שים את הסטרפון, בוא. כל המהות שלו כגיי, למה צריך לעשות לו הכנה? הוא עם הפית על הראש. עם הפית שמתפקדת ככיפה. לא יודע, לא הבנתי את השיחה. אני אוסף אותו בשעה 10 מהבית של ההורים שלו. אני לא סתם שואלת שלו, זה במה... למה זה חשוב, איך? מישהו התעניין איך? אני יודעת שאין לך אוטו, אז... נכון, אין לי רכב. אני יודעת. אספתי אותו בעזרת מונית. האיסוף הזה. האיסוף של השלישיות. ברור.
ואנחנו נוסעים, הנהג מקדימה, אני מתאר לעצמי איזו שיחה הוא שמע מאחורה, הם הולכים למה? ואנחנו נוחתים במקום, נוחתים בווילה הגדולה בשעה 10:30 ביום שישי, פותח את הדלת, ובעל המסיבה פותח לנו את המקום עם חולצה לבנה פתוחה. לא עד הסוף, אבל בזה, ואני רואה שיש בריכה גדולה במקום, וילה מאוד יפה, מלא אלכוהול, וכמה זוגות שמדברים. אנחנו נכנסים, שלום, מה נשמע, מה נשמע, מה נשמע, ואז מישהי אומרת לי, מה, סיפרו לך כבר שאנחנו משוגעים? ואני כזה, מאיזו בחינה משוגעת? תסבירי לי מה... לא, לא משנה, משוגעים, משוגעים. איזה חוסר הבנה של דור, לבוא להגיד לו דבר כזה בפתח הדלת. מאיזו בחינה? ואני נכנסו, יש שולחן עם מלא אלכוהול, יש סושי מג'פניקה, אני לא יודע, כנראה זה הכיבוד של האירוע הזה. של אזור השרון. ואני מתחיל להתמנגל, מגיעה נערת היום הולדת, האיש שבזמנו זיהתה אותי בבר. חברה שלך. כן, שלא ראתה סטנדאפ שלי מעולם, והגעתי להופעה, היא לא ראתה סטנדאפ שלי, בעצם. היא לא יודעת אם היא תהנה מהמתנה הזאת. לא רק שהיא לא ראתה סטנדאפ, גם האינטראקציה ביניכם היא שיחה מחוץ להופעה, עוד איזו הסתמסות, והוא שאומר לך שהיא מאוד... כן. אתה מאוד חשוב לה. כן, היא קרובה אליו. אנחנו קרובים. היא ממש, היא לא יודעת לבנות את האנשים בחיים, זה מוזר. איך קשר עובד? ואני מדבר איתה קצת, והיא מאוד נחמדה אליי, מאוד מאוד נחמדה אליי ואל שחר, מאוד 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 סקרנית, מאוד כזה מדברת, טיפה נוגעת, טיפה ככה, ואני מגיע ואני מדבר איתה קצת, ואני מנסה להצחיק אותה בשיחה. ואני קולט שבשיחות לא הולך לי טוב, אני לא מצחיק אותה בשיחה, ואני כזה, פאק. אתה נותן לשחר לדבר איתה שיחה, אולי החימום היה. שחר, ואם מסתדרים מעולה. שחר, ואם מסתדרים מעולה. שחר מזיין. איך הבאתי אותו חימום, והוא מזיין. יודע מה, אני כן סטרייט בעצם, איך אני איתך? ואני כאילו אומר לה כזה דברים בציניות, והיא כזה לא מבינה שזה בציניות. אני כזה, שיט, אני הולך, אני הולך לאכול בוחרה בהופעה הזאת. ואנחנו משתכרים ממש, מגיע הרגע, הזוגות קצת מדברים, אנחנו מדברים איתם. תגיד מתי אפשר לעצור אותך לשאלה. מתי שאתה רוצה. תמיד, אני רוצה לשאול אותך. אולי אני לא הבנתי נכון. לא שלי, זה שלו. אני שואל אותך. הוא מדבר כאילו הוא בא להופיע, ולא כאילו הוא בא לזיין. בעקיפין. פאק פסט מעגלי. הוא איתה בן זוג של האי והאי מאחורה וזה. והוא מדבר איתי על... הם לא יבינו את הפאנצ'ים. את הפאנצ'ים, את הציניות. נכון? אני ציני, הם לא יבינו. אגב, שלפתי... אני מוזר או שהוא מוזר? הוא מוזר. שלפתי איזו בדיחה ישנה, רציתי לעשות איזו בדיחה ישנה על פצע בזין שהיה לי פעם. היה עובד. זה לא שם. והתלבטתי אם לעשות את הבדיחה הזו. כי פחדת שהיא תחשוב כי אמרתי, רגע, הוא אומר את זה, וואו, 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 אני לא הולכת עם הזין הפצוע. החוצה, אדוני. מצד שני, זו בדיחה שהייתה עובדת. זה לא מה שהזמנו. בדיחה שהייתה עובדת? בסוף עשיתי את הבדיחה הזו, לא משנה. חייבת... אוקיי. בקיצור, ומדברים ולא כל כך זה, משתכרים קצת, הזוגות מדברים וזה, הרבה עורכי דין היו. הדבר שהכי הפתיע אותי במסיבה הזאת... איך אתה יודע? כי דיברתי איתם קצת. אוקיי. הדבר שהכי הפתיע אותי במסיבה הזאת, לפני שאני אגיד כאילו מה קרה שם, זה שחשבתי שאנשים יהיו כזה סופר אלטרנטיביים, או קצת איפים כזה או משהו כזה. לא. סחים, אבל... אנשים שהיו איתך בשכבה ופתאום אתה פוגש. ברור. מי האנשים שפותחים את הניסויים שלהם? לא יודע. האנשים הכי משעממים בעולם, שהם כל כך סחים ומשעממים, שאומרים, טוב, אנחנו חייבים להעמיד פנים שאנחנו מגניבים. אז אנחנו כאילו עושים שלישיות, ובסוף הם לא עושים שלישיות. זה לא ספוילר, אני מעריכה. תמשיך. כן, נשמע... גיא, משהו שאתה רוצה להגיד? לא, אני רוצה להבין מה סקס במסיבת סקס הזו, כי אני כבר מתחיל להתעצמם. כבר מתחיל להתרגז, אני שומע פה על הסטנדאפ ועל עורכי דין. והוא לא ציניות, שלא מבינים את הציניות. אתה מספר לנו שהלכת להופיע בווילה בשרון, אוקיי. טוב. הקפלן. מגיע הדבר הזה, מתחילים לסדר את הספה, אנחנו אומרים, טוב, נתחיל כמה דקות, כמה דקות, אני ושחר כבר שיקורים, כי אנחנו פשוט לא יכולנו להתמודד בלחץ. כנראה שאני יותר משחר. ואז בא אלינו הבעל שלה ואומר, אפשר לקחת אתכם רגע הצידה? כזה, אוקיי, אוקיי. תדריך? אני לא יודע למה, זה מאוד הלחיץ אותי. ואז היינו בצד והוא אומר, אלן, קודם כל אנחנו נורא שמחים שהגעתם, וכיף שאתם פה. משהו שחשוב שתדעו, אנחנו סווינגרס, אוקיי? בלי גסויות. אפשר בלי גסויות? סווינגרס זה חילופי זוגות, למי שבמקרה לא דובר את השפה האנגלית. אפשר, הם חבר. ואני ושחר כזה, מי ידע? You don't say.
מה זה אומר, סווינגרס? מה פירוש? חשבתי שאני בא למסיבה רגילה, עם 14 חדרי שינה בווילה. אז אתם יכולים להתייחס לזה במהלך הסטנדאפ, אם אתם רוצים. ואגב, אתם ממש מוזמנים להישאר אחרי, שתדעו לכם שזה ממש בסדר, אתם נראים אחלה חבר'ה, וכבר קרה לנו בעבר שהיו אנשים שלא התאימו, ופשוט אמרנו להם ללכת, זה לא המקרה שלכם, אתם אחלה חבר'ה, אתם יכולים להישאר. עכשיו, מה זה להישאר? מה הכוונה להישאר? לא, גם מה אנשים עשו שהם לא התאימו מבחינתם? אפשר רק לדמיין. מעניין אותי. מה הם עשו שהוא החליט שהם לא התאימו, גיא? מה הם עשו? מגורש בבושת פנים. מי זיהם את הביט שלו ואמרו לו, בבקשה, מולי, תלך הביתה שלך. אני יכולה לפרוק משהו קטן ואז תמשיך את הסיפור, כי אני לא יכולה להסתיר את זה. אני נורא נעלבתי שלא הזמנת אותי. וזמנת את שחר קפלן, חושבת שזה לא חברים. ואני חושבת שהסיפור היה יכול להיות יותר טוב אם זו הייתי אני, אבל תמשיך. אני לא רוצה לראות אותך מחליפה זוג בחיים שלי. לא היית רואה? עם העיניים שלי. זה לא בטוח שזה היה קורה. הייתי נותנת להם את ההרגשה, אבל, בהתחלה. לי אם לא היו עושים שיחת שימוע שזה לא מתאים. שימוע, שימוע לפני פיטורים. עדי, אנחנו רוצים לפגוש אותך בבקשה בפוויה. חכי לנו בבקשה ותורידי את המכנסיים. חכי לנו בלי מכנסיים. תעשבי את החפצים שלך. מתחיל הסטנדאפ, אני אומר לו, טוב, אנחנו נתחיל, ואז הוא אומר לי, אני רוצה רגע להגיד כמה מילים לפני שתתחילו. ואני אומר לו, אוקיי, רק תוכל להציג את שחר קודם, כי שחר עולה לפניי. הוא אומר לי, מעולה, אין בעיה. לוקח את המיקרופון, אומר, אני כל כך שמח שכולם הגיעו ליום הולדת של יעל, שאני מאוד מאוד אוהב, יעל שם בדוי כמובן. תכף יהיה פה סטנדאפ נורא נורא מצחיק, אני מזכיר, הם לא ראו אותי עושה סטנדאפ בחיים, תכף יהיה פה סטנדאפ נורא נורא מצחיק של דור ושחר, שיהיה מעולה, שחר יפתח ואז דור יעלה. ואני רוצה להגיד לכם, הרבה מאוד אנשים רוצים לשכב עם אשתי, אבל רק אחד, רק אחד הולך לקבל על זה כסף הערב. וקוראים לו דור. וואו! שהם ממשיכו להופיע, נראה לי עובד. אני גמור ברגע הזה. אני פשוט... Oh my God. אני מדמיינת אותו שמזיע. אני עובר אודישן, אודישן לסקס. בתשלום. אודישן בתשלום. שחר עולה, עושה איזה 7 דקות, הם נורא מדברים כזה, אבל הם יחסית איתו. הם צוחקים? כן, פה ושם, שחר היה מצחיק, אבל אנחנו בסלון, יש אור, אנחנו... מה שנקרא תנאים לסטנדאפ, חברים, יש תנאים. כן, באיזשהו שלב אז הוא אומר, טוב, קבלו את דור. ואני עולה מאוד שיקור, ופשוט מתחיל עם הבדיחות. פשוט מתחיל לזיין אותה. מה הבדיחות? מתחילה. למה אנחנו מבזבזים זמן עם הבדיחות האלה, חבר'ה? כולם ברור למה אנחנו... איפה יעל? בואי יעל, בואי יעל. היא יושבת משמאלי אגב, ממש קרוב, אני מנסה לא ליצור איתה קשר עין. ואני מתחיל עם הבדיחות, הולך כזה, בסדר, קצת קשה, עונים להרבה שאלות רטוריות. זאת אומרת, אני אומר... אני חייב לשמוע מה עשית, אני חייב לשמוע עם מה התחלת. מה פתחת, דור? התחלתי, אני לא עושה פה את הבדיחות שלי. לא, מה פתחת? אנחנו נדע את הבדיחה. עשיתי משהו על שהגעתי במונית, וזה משהו עם המונית. אוקיי, עם המונית. ניסיתי לעשות בדיחות יותר מיניות. אוקיי. ניסיתי לעשות בדיחות יותר מיניות. איך שאני מתחיל, בא מישהו, לוקח את הטלפון ואומר, תעשה את הבדיחה הכי חזקה שלך לסטורי. זה לא קורה לי בהרבה הופעות. אני עושה את זה, הכל בסדר, בלה בלה בלה. הצטלמת לבדיחה בסטורי? לא נתתי לו את הבדיחה, פשוט לא ידעתי מה לעשות. ואז אני כל, הם עונים לשאלות רטוריות, זאת אומרת, נגיד אני אגיד, קורה לכם שאתם עומדים במעלית? לא, לא קורה לנו. כי הם מזיינים במעליות, לא מזבזים זמן, החבר'ה האלה. אני אומר, אני לא בטוח אם אני רוצה להתחתן, כדאי לך להתחתן, זה רעיון מעולה, אני מאוד מרוצה, שנייה, אני אומר, שנייה, יש פאנץ', ואז כבר מתחילים לדבר. מדהים שאתה מקבל את זה מהקהל הזה. שהם אומרים לך כדאי. מוסד הנישואין זה חשוב, מה נהיינו? מה נהיינו? איך תפתח את הנישואין אם לא תתחתן? כן. הופעה מאוד קשה של חצי שעה, מדברים, קצת באיזשהו שלב מישהו סיים את ההופעה בלי חולצה. זוג מתמזמז על הספה תוך כדי. מה זה מתמזמז? קשה מאוד. נגיעות? כי זה לא מזמוז. לא, מתנשקים. כן, מתנשקים. באמצע ההופעה לא מכבד.
תראי, אני כן בווילה במסיבת חילופי זוגות, אז... שומן על הבמה. אני כבר לא יודע מה החוקים. לא היה סדרן שיוציא אותו החוץ. לא, אני חושב שזה היה צפוי שזה יקרה. כן, כן. אתה מעורר... חרמנת, דור, חרמנת. והופעה הייתה... עשיתי את המיטב, היה בסדר, אבל... לא הייתי אומר שהלך טוב. באיזשהו שלב מישהי מזהה אותי ממועדון הסטנדאפ בתאגיד. אני יודע שהיא מזהה אותי כי כשאני מספר את הבדיחה, היא עוצרת אותי ואומרת לי, אני מזהה אותך ממועדון הסטנדאפ בתאגיד. אני מכירה את הבדיחה הזאת, עכשיו אתה אומר שככה, וראיתי את זה. זה נורא נורא מצחיק, ראיתי את זה. אני אפשר לשנייה, בבקשה? הם לא מאמינים בסאבטקסט רמיזות, קטן. נותנים, ישר. נגמרת ההופעה, אני אומר, תודה רבה. בלה בלה בלה, והוא הולך עם שחר הצידה. ומזל טוב ליעלי. ומזל טוב ליעל, איזה כיף, מזל טוב, הולך עם שחר הצידה, שותה הרבה חיה, שרדנו, שרדנו, אוקיי, בסדר, הולכים החוצה, קצת מתמנגלים, אף אחד לא ממש ניגש אלינו, הייתי אומר, אין הרבה סקרנות כלפי המופיעים, כלפי המופע האומנותי, וגם לא קורה יותר מדי, יושבים, מעשנים, זוג מתמזמז ממש ליד הבריכה, ואז ממש ממש מתמזמז, מפסיק להתמזמז, והולך לשחק ביליארד. גם את זה לא הבנתי. דבר הטבעי לעשות אחרי. אני מגיע ליעל, אני אומר, יעל, איזה כיף, בלה בלה בלה, ואז היא אומרת לי, מה איתך? תיכנס לבריכה. אני כזה, אין לי בגד ים. תיכנס עם תחתונים. אז היא אומרת לי, כן, תיכנס עם תחתונים, מה אכפת לך? אני כזה, כן? אז היא אומרת, ברור, וזה, וצא מאזור הנוחות, ו... צא מהתחתונים גם. ועוד משפטים של מיסמס או משהו כזה. ואני אומר, יאללה, בסדר, אני יוצא מאזור הנוחות. אני נשאר עם בוקסר, שחר מחכה לי בחוץ, ואני נכנס לבריכה. והיא גם נכנסת לבריכה, ואני בבריכה כמה דקות, אני קודם שהיא שוחה באזור אחר לגמרי של הבריכה ממני. אני כאילו מסתכל עליה כזה, מה קורה? היא פשוט בעולם אחר בבריכה. איפה הבעל באותו רגע? הוא צופה? הם משתקרים, הם כולם משתקרים לאט לאט. ושניכם לבד בבריכה, כן? לא, יש שם עוד כמה אנשים. אוקיי. ואני סוג שם מנסה להבין מה קורה, כבר 12 בלילה, אני קצת יוצא אחובה שלו, ואני פשוט יוצא החוצה ומתייבש, ואני מחכה לראות מה קורה. אנשים מדברים, אבל לא קורה גם כלום. פשוט לא קורה כלום, הם פשוט מעשנים ומדברים. מדי פעם אני רואה אולי מישהו עולה למעלה, אבל הזוגות לא מתחלפים. זאת אומרת, אין... הזוגות... איך שהם הגיעו? ככה הם נשארו. הזוגות נשארים אותו דבר, ואני גם, בגלל שאני כבר פתוח איתם, אנחנו מתחילים לדבר איתם, מה, איך זה קורה, מאיפה אתם מכירים, אתם רואים, הרבה פה חברים משותפים, חלק הם מכירים מהפייסבוק, והם בזים לכל מי שמכיר מהפייסבוק, הם כזה, האמיתי זה לא מהפייסבוק, יש זוג אחד, לא פוליאמורי, איתם אני הכי מתחבר, כמובן. הם בראש הנורמליים, אתה מדבר איתם. מצחיק אם דור היה חסר טקט כזה. טוב, מה, מתי הם מתחילים להחליף פה? מה? מתי הם מתחילים לזיין את האנשים? לא, אמרתי להם, בגלל שהיה שמנוח, אמרתי, תגידו, זה הפורפלי הכי ארוך בעולם, מה קורה פה? מתי כאילו... הם כזה לאט, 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 יש לנו זמן, יש לנו זמן, ואני לא קורא כלום, לא ראיתי אף איבר מין בינתיים. איתה אבל... ואני שומע, כן, ואני שומע אנשים, אני שומע שיחות של אנשים, שומע איזה רופא, איזה מישהו אומר לו, אז מה, אז אתה בהדסה עין כרם עכשיו, אה? אולי, כן, אני בהדסה... מה קורה פה, מזדיינים או מה? אני לא... יש איזה מישהי רוסייה, זה לא חשוב לסיפור, אבל היא הייתה רוסייה, ואז היא אומרת, אתם יודעים, דור ושחר, גם אני תמיד רציתי לעשות סטנדאפ, אפילו כתבתי כמה בדיחות. אוי לא, אוי לא, אוי לא. ואז היא אומר לה, וואו, איזה יופי, בואי תשמעי לי את הבדיחות, והיא מוצאת נוטס באייפון שלה, עם מלא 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 בדיחות שהיא כתבה. ואני כזה, איזה יופי, יש לה חלום, כאילו, והיא רוצה להגשים אותו. ואז היא אומרת, זה, שימו לב, איך קוראים למוצצת? אורלי. מגניב, מגניב, מצחיק מאוד. רגע, רגע, עוד. איך קוראים לביסקסואלי? זה כולם איך קוראים למשהו ועימי, כן. לא לה. כי היא אוהבת גם לא וגם. גם לא וגם לה. זה משחקי המילים של מסיבת חילופי הזוגות המדליקה. ולמה ציינת שהיא רוסיה? זה היה ממש פוגעני. שייחסת את משחקי המילים למוצא שלה. כן, זה מה שהיה. ואני לא מבין מה עם יעל כל הזמן הזה, היא סוג של במטבח, ראיתי במקרה, היה קוטג' במקרה, לא הבנתי, אמרתי לו, למה קניתם קוטג' למסיבת חילופי זוגות? לבוקר. רגע, רגע, באיזה סיטואציה פתחת אתם להוציא שתייה? כן, להוציא שתייה. אוקיי, זה בית שגרים בו, לא? לא, זה בית סחור. שמו סחור, אוקיי. ואני לא רואה את יעל, ואני לא מבין מה קורה, ואני כאילו מנסה להבין מה קורה איתה, והיא כזה, וזה, ואז שחר אומר לי, מה, נזוז? כאילו, אני לא יודע מה... תמיד הומואים הורסים את המסיבה, זה פשוט מדהים. באמת? דווקא חשבתי שהם ממש ידועים. שסטרייטים. שחר בינתיים בטלפון עם בן זוג שלו. כן. אתה לא מבין את הסחר פה. וואי, דור... סטרייטים ודור מנסה לזיין.
אבל הוא גם לא בדיוק מנסה לזיין. אמרו לי, תישאר אחר כך, יהיה כיף. הוא כל הזמן מדבר פה עם זוגות על במה הם עובדים. דבר לי עם רופאים, מהדסה. אתה יכול לאסוף אותי. אז שחר מתחיל לעשות לי כזה, מה אתה אומר, מה נעשה? ואני כאילו, לא יודע, אני לא יודע מה לעשות. אז אני אומר לו, אתה יודע מה, בוא נעשה דבר כזה. אני אלך ליעל, ואני ארמוז לה שאנחנו רוצים ללכת, ונראה לפי התגובה שלה, אוקיי? לא, לא טוב? אין בן אדם מלך כמו שחר קפלן בעולם הזה, נקודה. שיהיה ברור שאתה אומר, אני אלך, אני בודק. בודק, כמו ששמים את הרגל בעבריך. אם אני מביא אותה... אם אני הייתי שם איתך... נו, מה היה קורה? הייתי הולכת ומפלרטטת עם מישהו בשבילך, בשביל לראות איך כל האירוע הזה מתחיל להתפתח. איך זה מקדם אותי? כי ברגע שזוג אחד מתחיל להזדהן... אה, זה כמו דומינו. כולם מתחילים להזדהן. יפה. כן, טוב. מעניין. אולי הייתי צריך לשכב עם שחר, אולי זה מתחיל את הדבר הזה. שחר, אם אתה שומע את זה, אז... לא באמת, שחר. אז אני אומר, אני אלך ליעל ואני אגיד לה, אני אומר, היי, יעל, מה קורה? אני עושה תנועות של ריקודים. חושבים כזה, כאילו, ממש כיף, חושב אולי לזוז כזה. אבל אז היא אומרת, תעשו מה שטוב לכם. אוקיי. הסטנדאפ היה לא טוב. אז בעצם, מה שקרה הוא... לא, לא, אנחנו נישאר בעצם, הוא בטח אמר. את יודעת מה? התחרטנו. יודעת מה שטוב לי הוא להישאר. יעל... ולהמלא לך את החיים. שומעת, בעלך אמר, אני אזיין אותך היום. כן, בעלך לא שילם לי. זו שבירת חוזה. קצת לא מבין מה... מה אין לך פרצוף בקהילת הסווינגרס עכשיו. אני אשרוף אותך בקהילת הסווינגרס. בעלך יגרש אותך מהמסיבה של עצמך. ואני הולך משם, לפני שראיתי איבר מין אחד. הלכת? לפני שראיתי זוג מתחלף. לא, לא. ולא קיימתי יחסי מין. אור. הסוף. דור, אני כל כך מאוכזבת. וואו, איזו אכזבה. באמת. יש לכם שאלות על זה? אני לא... כמו אמא מאוכזבת, ממש. יש למישהו מהקהל שאלה על הסיפור? משהו שאולי לא התייחסתי אליו? לא שאלות כלליות, שאלות על הסיפור. כן. פנו לי אחר כך? לא. רק להעברת כסף. לא הזמינו עוד הופעות? נתק מוחלט. נתק מוחלט. אני חושב שאני לא סוג הסטנדאפ האהוב עליהם. ברמה שזה... אולי הרס את האירוע. ואני מדמיין אותי ואת שחר יוצאים, זהו, הם הלכו! להתחיל להזדיין! אפשר להתחיל להזדיין, תוציאו בולבולים באוויר! מביאים חיות, מאבדים את זה. מגיעים הכי רחוק, הם אי פעם הגיעו. פשוט הסטנדאפיסטים הלכו. בואו פאקינג... בואו נזיין. דור, למה לא? התעקשת, למה? כבר הגעת עד שם. התעקשת? כן, מנסה עוד סיבוב, מנסה עוד טקטיקה, מנסה עוד... היית בלחץ ששחר רוצה ללכת, וזה מה ש... לא, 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 אני פשוט מתואם מה זה להתעקש, אני מתואם למה את מתכוונת. בכפייה, מה קשה... מה קשה, בעלה אמר. את אומרת בעצם, אם מישהי... זה ליטוף כאן. אם מישהי לא רוצה, אז להתעקש, זה עתיד. תמיד. אוקיי. קודם כל, זה תמיד עובד. אוקיי. איך אמר זוהר ארגוב במשפט שלו שאחר כך הוא נכלה? אין בחורה שלא נותנת, יש גבר שלא יודע לקחת, דור. שים. אתה לא יודע את זה? לא ידעתי את זה. אגב, הוא נכנס לשנה לכלא, אבל זה לא קשור אליך. אוקיי, אוקיי. העובדה הזאת. הבנתי. קודם כל זה מעניין, וזה משפט מאוד חכם, אבל לא נעזרתי בו באותו ערב. חבל. וזהו, זה הסיפור שלי. אז מה, אתה מגדל תינוקת או משהו? מה קורה? כן, אתה גיא. מה, היא פולטת? מה? אני רוצה להגן על דור שנייה. אני חם לי. אתה יושב, אנחנו מתחילים עליו ביקורת, בעוד שאתה יושב פה בחדר אומנים, וצופה במצלמה באייפון שלך, על הבת שלך, התינוקת. ישנה. זה נראה לך... כן. מה? רוצים לראות? מה זה? זה חמודה. אני מת מחום, אלוהים, אם אפשר להגביר פה את המזגן. אתה מראה להם בפודקאסט, אתה יודע שמקשיבים לנו גם כרגע. אני יכול לתאר מה רואים? תצמיד VTR, תוסיף על ה... ביצים של מי שמאזין. טוב, היא... ישנה? לא, היא בדיוק מתעוררת.
מיקה המניקה? לא, עוד מעט בת זוג שלי זה יצטרך להיכנס לשים שם מוצץ, למה נראה שהילדה בצרות, אני מצטער. אני לא אראה לכם אותה. כתוב לה רגע, אם היא בצרות. לא, היא יודעת, היא אומרת לעצמה, אני אתן לה עוד רגע להירדם עצמאית. יודעת ומתעלמת. כן. וזה מה שהמאמנת שינה אמרה. אופה, מה קרה פה למזגן? תודה. התחלנו. תודה. אני מצטערת שאני עושה לכם גב. אני פתאום קצת כזה, איפה זה היה? אוקיי. איזו, כאילו, מי חשב לא להדליק מזגן? כן, זה היה כזה, זה הופעה, אנשים ירצו שיהיה להם. אני הורדתי איזו הנחיה בהתחלה. למה? היה קצת קר מדי. מה, אתה בלזיין אותנו? לא הבנתי. בלזיין אתכם. הוא גם באים בחינם וגם באים מזגן? נאור, פתחת עלינו קופה. האמת שבאמת, אני חייב להגיד כיף לשבת איתכם, כי זו שלישייה שלא קיימת. הרכב. הרכב. סליחה, אני... בחיים שלך שום שלישייה לא קיימת. בסיפור הקודם. דור, שום שלישייה לא קיימת. לא, אני... לפי מה ששמענו, אתה סיפרת. אני באחד על אחד. אני חושבת ש... אני, את יודעת מה? אני, סליחה שאני חוזר לסיפור. בוודאי. אני חושב שאם זה היה נגמר, כמו שפינטזתי, כן. זה היה סיפור פחות טוב. די, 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 די. לא, לא היה לי, לא, אני מבין, לא היה לי כוח לשמוע עכשיו. אני בא לפה ואני מספר, תקשיבו איזה מלך, אני הייתי בזה והכל זה, אבל אני מספר סיפור אחר, אני נראה... הסטנדאפ היה כל כך טוב. כן. שלא הייתי... שכבתי עם שלוש בנות והבעלים שלהם. לא, אין לי כוח. אני מראה שהחיים הם לא מושלמים, שבחיים יש פגמים. זה היופי, לא? אני לא השתכנעתי בשום צורה. מישהו חושב שאם הוא היה שוכב עם יעל בסוף, הסיפור היה... פחות טוב? יפה. הסיפור לא היה קיים. הוא לא היה סיפור. יפה מאוד. מצחיק. למה אתה יורד על השכונה שלנו? בוא שנייה נפתח את זה, כי גם אני גרה לא רחוק עכשיו. סתם, סתם. סתם יש לי... לא, ממש. אתה יודע שתכף אתה תתחתן, וגם אתה תעבור למזרח תל אביב המגילה. בית עם מעלית. עם מעלית. עם שכנים. עם חנייה. חנייה עם מחסן. בבוקר. הכי חשוב מחסן. הכי חשוב לי חתונה עם פורסמים. לקחת את הילדה בעגלה לפארק, להגיד לה הומלס, סליחה. אני חיה באימה בבניין שלי. למה? אני חושבת שאני סיפרתי לך, גיא. מה זה? כי יש קבוצה של הבניין, רבת משתתפים, וזה פשוט חומרים נפלאים. ולפעמים זה כל כך טוב שאתה אומר, אני חייב לעשות עם זה משהו, לעלות. ותמיד יש את הספק, את החשד שמישהו אולי עוקב באיזה פלטפורמה, ואז זה קרה, כמובן שאני צייצתי מהקבוצה של הבניין, ועלו עליי ושלחו את הצילום מסך של הציוט בקבוצה של הבניין. בן זוגי, שלא להגיד בעלי, אמר לי, כנסי לקבוצה של הבניין, נראה לי עלו עלייך. וכולם כזה, וואה, למה הם רק ככה? וחלק צחקו, ואני כזה באיזה התקף פאניקה. ואז הוא אומר, אולי תגיבי משהו, ואני נראה לך. אני הולכת לצאת בשש בבוקר כל יום ולחזור אחרונה, עד שאיש לא יראה אותי. ואז עבר איזה חודש מאז, ולא קרה כלום, לא תקפו אותי במעלית, לא תקפו אותי בחדר כושר, אז התגרעתי בגורל בשבוע, כי זה הצבן אותי שלא מקסים אותי, ועליתי עם ילד במעלית. והילד חזר... עליתי עם ילד במעלית? כן, יש... במעלית של הבניין? כן. מה בתחביר? לא קבעתם. מה בתחביר הזה לא היה מובן? לא הבנתי מי הילד בסיפור, לא הבנתי. לא בקשר של מייקל ג'קסון. כן, לא, סתם הבנתי. לא כזה. לא הבנתי. והוא עלה עם מיצג שהוא הכין איפשהו. וואו. של משהו שאמור להיות כלב, אבל זה לא היה כלב. בטוח שלא. משהו מאוד מאוד מוזר. בטח. ואני צילמתי וידאו של זה. אמרו לי, לא, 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 זה ילדים, אבל לא ראו את הפנים. ואמרתי שאני עכשיו, כאילו, אהיה אימא עוד מעט, ואני חושבת, איזה בסה שהילד חוזר מהבית ספר, והאימא צריכה להגיד, וואו, איזה יופי! וזה פשוט הדבר הכי מכוער בעולם. כן. וכמובן שהעליתי וכתבתי את זה, ואני כל פעם במרדף עם השכנים של מיין, וכל מי שמסתכל עליי מוזר, אני ישר חושבת שהוא בא או לתת לי סתירה, או לצאת עליי, וזה ייגמר בקרוב, ואני אצטרך לעבור משם. זה מה שקורה בבניין. תראה, מה שאת מתגרה בגורל. בסוף לאף אחד לא זה. קצת משעמם שם, אז צריך שיהיה קצת עניין. תעלי עוד צילום מסך. עוד צילום מהקבוצה. פעם הבאה שהם משתפים, תכתבי תודה רבה על השיתוף, אפשר גם לעקוב. אפשר גם לעקוב. שולחת להם את הרשתות, זה האינסטגרם, זה הטוויטר. בפודקאסט שלך דיברנו פעם קודמת גם על
מה קורה אם נולד ילד והוא מכוער? וואו, כן. מה כן. קורה אם, אם זה, והוא מביא משהו, והיצירת אומנות היא חרה. חרה. אתה לא יודע, אני חושב. אני לאט לאט מבין שאתה לא, אתה פשוט... מה, אתה מתרקח, גדלה? כן, אתה מתרקח. כן. אתה פשוט אוי, נהיה... אוי. תקשיב, אני שותה לך את הבירה, אני... למה אתה לא שותה, דו? אוקיי, תפתח גם לי. לא, יש רק עד אחת. לא, יש אחת, הוא רוצה אותה. אז תשתה לי את הבירה, אתה רואה? יש עוד בירה אחת, אבל כזה... מה שמסתדר, הוא הלך למסיבת סקס ולא זיין, אז... פחות בירה. זיין, אם אתם יכולים איכשהו... אתה שותה מפה לפה, גיא? פצות לא... מה? אני שותה מרגל לרגל, אתה מדבר איתי לך? היה מאוד מוזר, תודה על הבירות. היה מאוד מוזר אם היית אומר לי, לא, אני לא שותה מפה לפה. אוי, תודה. כן, זה מאוד לא... יש בזה חיידקים. זה מאוד לא אפיון דמות שלי, תודה. חשוב לציין שהוא עשה לנו תדריך בחדר אומנים על השולחן של הבירות. אתם זוכרים את זה. זה לא מסתיר לכם, נכון? כי הוא אמר שאם זה... לא, זה הכל בסדר. יש שם פניירה, לשים לב. עדי, איך היה בירח דבש שלך? היית בחוץ לארץ בירח דבש? וואי, היה סיוט. נשמע נורא. לא, כי שוב, דיברנו על זה גם בפודקאסט שלך. כל הרעיון של לטוס לחול ולהעמיד פנים שעכשיו אתה נהנה, או שאתה מרגיש שאתה מחויב ליהנות, כן. כי שילמת כל כך הרבה כסף, ואז יש לך איזה יום שחרה לך כן, שם, כן. ולא בא לך להסתובב ולצאת. זה, אז אני חושבת שנטוס לחול זה... זה זין גדול, זה איפה הייתם? זה חרה בסופו של דבר. בפראג, באמסטרדם ובמדריד. ואיזה, איפה היה לו כיף? היה בסדר בהכל, אבל כל ההתכווננות ל... צריך לעשות כיף כל היום, ולשתות ולאכול כל היום, ושיהיה כיף כל היום, זה פשוט סיוט. אתם נגיד, יש לכם את היכולת להיות פשוט בחדר ולראות טלוויזיה בחול? אין לנו גם את היכולת פה, כי לא, אבל אתה לא מרגיש שלשבת במלון, בחדר בחול זה בזבוז זמן? כן, לא, כן, אבל... אוי ואבוי, מה אני עכשיו עם האייפון בחדר, במקום ללכת ולראות את אירופה המסריחה? אבל נגיד, ב-8 בערב, אנחנו פותחים נטפליקס. אלה לא טיפים טובים, לא לקחת אותם. פשוט, גיא לא טס לחול, היית בלונדון פעם אחת. אנחנו כמו ילד, צילמת את הטלפון ואוטובוס קומותיים. באים מלונדון, אנחנו בלונדון, 8 בערב, יאללה. פיצה ולחדר הולכים לראות הכתר. כי אנחנו בלונדון. נכון. לא פגרים. נכון. לא נראה עכשיו נרקוס. נכון. זה ארץ אחרת. נכון. ממש ככה. אז זה מוריד את הלחץ. אבל כן, אני מסכים איתך, שאתה קם בבוקר, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע, אבל גם צריך לדעת כזה, בואי, לא נעשה כלום. לא, זה... זה תמיד כיף. זה פשוט ציוד. דור, אני רוצה לשאול אותך שאלה. בטח. בגלל שכל החברים שלך התברגנו, איך אתה מרגיש ביחד את הדבר הזה? כן, תן, תשפוך הכל, תן לנו את כל ה... לא כיף, לא כיף. מחר אני אומר לך. כן. התגרשתי. חגיגה. היא לקחה את הילדה. כן. אני גר בדירת רווקים בפלורנטי. עדי אומרת, גמרתי עם הבחור. זהו, חזרתי לשוק חדש. אני גר עם גיא. מה? פלורנטי. מה אתה מרגיש? אני אשמח מאוד. לא. בשבילכם, מה זאת אומרת? אני אגיד גם, עכשיו אפשר להגיד את כל הדברים שרציתי... עכשיו אפשר לפתוח על הבני זוג, אני אגיד ככה. כן, ככה. לא, אתה אמור להגיד. לא, אני שמח בשבילכם. לא, אני שמח בשבילי, אני לא שמח בשבילכם. גיא, יש משהו שאתה רוצה להגיד לעדי, אגב, אם אנחנו כבר בסיטואציה הזאת? עדי, שמעתי שהתחתנת, מזל טוב. ראיתי כזה בסטוריז. אני צריכה להגיד לכם משהו, אני עוברת שיינים. ראיתי כזה בסטוריז של חברים מאוד טובים, של המעגל הקרוב ביותר שלי, ראיתי כזה אותך בסמלת קלה. זה היה אוברול. באה בברית הנישואים. אתה רואה? אתה לא חבר מספיק. גיא, אני מתנצלת שלא הזמנתי אותך לחתונה. אבל את ניקי גולדשטיין כן! את ניקי כן! ניקי ובן זוגו היו, אגב. מדהים שכל מי שמתלונן עליה שלא הוזמן לחתונה, נותן לי רגע... ניקי היה! את ניקי גולדשטיין. טוב, את וניקי אף פעם לא נפרדים. שמע, אני אסביר לך, גיא. לא, נכון, ניקי גולדשטיין, סתם אני אומר אותו, כי זה פאנץ', אתם באמת חברים מאוד טובים. לא נעים. הכי קרובים שיש. אנחנו לא, פשוט היו מספר לא מבוטל של אנשים בחתונה, שביקשו להגיע לחתונה, ואני מאוד שמחה שאתה לא מהאנשים האלה, ולכן אני מצטערת על זה שלא הזמנתי אותך. אתה מבין, הכל בדיעבד. בסדר,
פעם באה שתתחתני. בסדר, אתה לא היחיד, גם... גם עמרי בר עשה לי סרט, ואז הבנתי שאם אני... יש לנו קבוצה בוואטסאפ. כן. פשוט, סליחה, אני כבר לא עושה סטנדאפ, וכאילו, אני לא צריכה לראות אתכם בערבים. פשוט, אמרתי, טוב, זה גיא, נו מה? זה, כאילו, זה... די, דור, תגן עליי. אני אגיד לך כזה דבר. גיא, סליחה, נו. אני אגיד כזה דבר. אני עשיתי סטנדאפ לא מזמן, שהוא היה בטלוויזיה, בנושא כמה אני שונא חתונות. ואז אמרתי לעצמי, אדוני, מה ציפית? וזהו, אבל... אני מתנצלת, אני באמת... בסדר, זה היה בצחוק, אני מסתמך. לא, יש לך ילדה עכשיו, וזה אלה שסתם שקרות אחרות. כן, יש לי ילדה. הייתי נורא עסוק בשישי בעצרה. כן, אני לא יודעת, פשוט... זה בדיוק הזמן. היה ממש כיף וגם טעים. סבתא שלה, ו... הייתי ממש פנוי, הייתי בבית, שחקתי בסוני, בכיתי... יש לי מין פנטזיה... סליחה, גיא. שכאילו אני כל הזמן כזה רוצה שיזמינו אותי, אבל אני לא אבוא. לא רוצה לבוא, ברור, נכון, אני מכירה אותך. אתה איש עצלן. אני רוצה להיות מוזמן ולא להגיע. ודמיינתי שאני אומר את זה למישהי, ואז היא אומרת לי, גם אני רציתי להזמין אותך ושלא תבוא. גיא, תחשוב שאם okay, הייתי okay. מזמינה אותך ולא היית בא, הייתי שונאת אותך. בחיים לא הייתי בא, ברור okay. שהייתי בא. מה, אני היטלר? אבל עכשיו את האמת. היטלר לא מגיע לחתונות. פתחנו, את האמת. אני מקבל את ההודעה, הדבר הראשון שאני אומר, כוס אימא שלה. תודה רבה. אז למה, הנה. ישר נכנס למחשבון חתונה, שם את היום, את האירוע. לא, נראה לך, דור, כמה אתה שם? חצי. אתה יכול להעביר לי מתנה, אם אתה רוצה, בוא נסכם את זה בזה. יאללה, בסדר. טוב, אני רוצה להעביר את החלק הזה לשאלות מהקהל. זה לא אומר שסיימנו? מה? לא אומר שסיימנו, לא להיבהל, חברים, לא להיבהל. לא להיבהל. כן, יש הופעה אחרינו, אז אנחנו לא נהיה פה לנצח. ניר פרידמן, כן. צמר מגיע, חבר'ה. אז אנחנו נתחיל עם שאלות מהקהל. ולכולנו זה יכול להיות, זה יכול להיות גם אליי, זה יכול להיות... יש לי תחושה שהשאלות יהיו... אליך היום? למה? תפקה עליי. ג'יזס. מה קרה? התעוררה? התעוררות שלישית הערב, ורק 9. שתדע שזה לא מקצועי. תקשיבי, הילדה ישנה בן זונה כשאני בבית. משהו בי גורם לילדה להגיד... אתה יכול לפתוח, לא לפתוח בייבי סנס באמצע ההופעה? כן, זה לא... לא, זה לא מקצועי. אתה רואה למה לא הזמנתי אותך? רגע. אתה לא מקצוען. היית פותח לי באמצע החתונה, אנשים הסניפו שם את החיים. כל היום אתה עם... היית פותח לי את החיים. כל היום אתה עם התינוקת והתינוקת. הבייבי, המסריח הזה, לא התינוקת, הבייבי... הבייבי עצמו, נכון. אפשר פותחן בבקשה? מה זה? פותחן, בטח. הנה ישנה, הכל בסדר בינתיים. תראו את אלונה אדלר, החמודה. נרדמה בסוף. אלונה אדלר. כן. חיים של אבא שלה. השם אשכנזי ביותר ששמעתי. התוקה שלנו. אם היא לא מנהלת בנק עם השם הזה, אני לא... שם של דוגמנית עבר, לדעתי. נכון, גם. היא בסוף תהיה דוגמנית עבר. טוב, אנחנו נתחיל עם השאלות, אחר כך אנחנו נתקשקש קצת בסוף. כן. נתקשקש. שאלה ראשונה שאני אשאל את עצמי, או שמישהו רוצה לשאול שאלה ראשונה? קדימה. אתם מתרגשים? איש שם מאחורה עם ה... מצביע עם היד למעלה, כן. איך קוראים לך ומה השאלה? אתה, שהיית בשוק, נו. שחר. למה פרק 200 היה מתוסרט? שואל כמה מפרק 200 היה מתוסרט. חבר'ה, מי שצרוד... לא לשאול שאלות. ללחוש לחבר ליד, אילו, אתה בא כוחי ולהוציא את זה לפועל. כמה מהפרק 200 היה מתוסרט? מי שהגיע לפודקאסט הלייב, זוכה לשמוע ראשונים הפרק 200. בכורה. הפרק... כפיים. עם אימא שלי, פרק 200. אגב, אפשר רק לפני הדבר הזה להגיד שאני וגיא מאוד שמחים שזה הולך לקרות, כי אנחנו כבר יומיים במסע. התמודדים עם שאלות. התמודדות עם שאלות. כאילו מינימום, אני אחותך סוכנת. הכל ביחד, שאלות. אין לי גם תשובה ממש, אבל אני הותקפתי בכמות הודעות ש... הייתי צריכה ממש לפנות יום. אני קיבלתי היום כמות הודעות נעצה מאוד מאוד קשות. זה גרוע, אתה נבזי. רגע, תענה קודם על השאלה. אוקיי, אני אתחיל, אני אספר את כל הסיפור. אז היה פרק 200, לא ידעתי מה לעשות. הרבה אנשים אמרו לי, תביא את אמא שלך. ואני כזה, תביאו אתם את אמא שלכם, בסדר?
תביא את אמא שלך. מה, מה אתם חושבים? שאמא שלי תבוא ויהיה פרק מדהים? כן, שיהיה כיף. אתם חושבים שהיית ב... אתם שהיית בפודקאסט פעם? הוא השחיל את זה. מה? מה? תמשיך, תמשיך. כל טוב. ואני לא יודע מה לעשות, כולם אומרים אמא שלך, ואני כאילו מעצבן, למה שאני אביא את אמא שלי? היא צריכה גם להיות תוכן? אתה חושבת את זה, מה, היא לא תוכן, היא אמא שלי. תוכן מעולה. היא גם לא אוהבת לדבר, היא לא אוהב זה. ואז חבר אומר לי בצחוק, אה, מצחיק, תביא שחקנית שצחק את אמא שלך. ואני כזה... קפלן? הוא סתם אמר, לא, הוא סתם אמר בצחוק. יש פה אנשים שלא ידעו שזה שחקן. אז אמרתי, בונה, האמת שזה מעניין. האמת שזה רעיון מעניין, וגם כאילו, אני כל הזמן כזה עושה שיחות אמיתיות, וזה דווקא יכול להיות מעניין לראות כאילו מה קורה אם אני עושה איזה קטע, אם אני מביא מישהי שהיא כאילו לא אמא שלי, והיא שחקנית והיא זה, וישר חשבתי על... רגע, דור, רגע, רגע, רגע. מה? מי פה מוכזב בהצבעה? וואו, רגע, לא, רגע, אני יכול להגיד בשמך... כן, רק שלא יעשו לי דונלד טראמפ. אני יכול להגיד בשמך... לכו להזדהם. אני שמעתי את הפרק. אתה שומע שזה זרקה. הוא אומר בסוף תודה על השחקנים. זה אנשים פה. אוי ואבוי. הדבר שהכי לא הבנתי זה כמה... אני חשבתי שאחרי 10 דקות כולם יבינו ויגידו אוקיי. אבל אני מקבל בימים האחרונים, אני לא מבין, כנראה ש... קודם כל, הילה מדהימה, היא עשתה את זה מדהים, אבל אני מקבל הודעות, מישהו כותב לי, אני לבד על הר בהונג קונג, ואני חושב על הקשר שלי עם ההורים שלי. אני רוצה. ואני מתרגש, ואני כזה, היא אמרה שאני... היא אמרה שתרנגול מת, ואז הלכו לאכול אותו, ושהיא הקריאה שיר, היא הקריאה שיר, היא... מה? אני כזה, אני לא מבין. עכשיו, אני לא אומר... שאנשים מטומטמים, כי זה רוב האנשים, אז כנראה משהו לא... זאת אומרת, כנראה לא תכננתי לעשות מתיחה, זה כל מה שאני אומר. לא, לא. שזה יהיה משחק. זה לא היה סרור. שזה יהיה משחק. זה לא כיפי, היה ציפי שמיפה. כנראה טעיתי, וכנראה הבאתי זה על עצמי במובן מסוים. אני, אגב, מאוד אוהב את הפרק. רגע, אני רוצה להגיד שאני קיבלתי אתמול כמעט בחצות הודעה כועסת. אני, מה כל המסע הרגשי שעברתי, את רוצה להגיד לי שזה היה סתם? אחותי, תפני לדור. זהו, אז אני רק אגיד שהילה גולדנברג, היא אמרה, אני רוצה קצת לדעת מי זאת אמא שלך, אז סיפרתי לה קצת על אמא שלי, טיפה ממש, והיא הציעה שאמא שלי תשלח לה מייל עם סיפורים עליי עם הילדות. אז מה שקרה זה שאמא שלי שלחה מייל לשחקנית הילה גולדנברג, לדוגמה שושקה, היה באמת איזה תרנגול. זה החלק היחידי הנכון בסיפור. מתישהו בילדות שלי פגשתי תרנגול. יש אמת בפרק. אבל רק מעט. וגם כל מה שאני אומר לה בתור אמא שלי, זה אמיתי לגמרי. זאת אומרת, אני לא אומר לה, אני לא ממציא כלום, אני מדבר איתה באמת כאילו אמא שלי. ובגלל זה, עכשיו, אז לשאלה שלך, אוקיי, זה אוקיי. לא היה, וזה לא היה מתוסרט, הכל היה מאולתר. מי עדיין מאוכזב? הכל היה מאולתר, זה בסדר בתמר. הנה, ירד, ירד, ירד. אני ירד חושב מספר. שאני אמן ענק, שאני אנדי קאופמן, הישראלי. אנדי. סתם. אנדי. אנדי רע. אנדי. אז זה לא היה מתוסרט, היה לה כמה נקודות על תרנגול ועוד איזה שטות, אבל היא אלתרה את הכל, והיא לא הפסיקה לדבר. אני פשוט לא אמרתי מילה. היא פשוט הפרק, גאון, צריך להגיד. שכי, היא גאון, ומי שלא ראה מייקל, או את ההצגה, או את הסדרה, אז תראו את זה. אז... היה שלב אתמול שהתחלתי לדאוג. הייתי בחוצה, כי אנשים כזה ממש כתבו לי הודעות, אני לא יודעת למה זה היה מופיע מה, אליי. מה, רגשי כאילו, כזה? שכזה, אני ממש... וואי, זה טיפול פסיכולוגי מדהים, ואני כזה, לא. אוי, לא, אוי, לא, אוי, לא. זה לא, זה לא. ואז צריך להגיד לדור, אתה חיים צינוביץ', אתה שרוף. אני לא מבין. המתיחה של החייזרים בדיוק טובה. אתה משיח שקר, אתה שבתאי צבי. תגיד להם, אני בתוך האירוע, אני לא חושב... אני חושב באמת, אני לא מצליח להבין למה... כנראה שכאילו חלק מהאנשים חשבו, אבל שאימא שלי תבוא לפודקאסט, תגיד שהיא ראתה סרט עם טרנסית קוריאנית, אז זה בסדר שאני הומו. זאת אומרת, למה ש... גם אם היא תחשוב את זה, אבל כנראה... בסדר. זה לא עליכם, אני מבין שזה לא היה ברור, אבל זה כן ממש כיף. ואם אתם רוצים לעשות... אם אתם מחפשים את המפתח לאושר, זה זה, תעשו פרק, כאילו זה אימא שלכם, אבל זו הילה גולדנברג. זהו, אבל בואו נעשה עוד שאלות, ולכולנו, וזה... היה לנו הצעה שתעשה פרק אמיתי עם אימא שלך. ותראה להם כמה הוא משעמם. כמה גרוע ומשעמם זה יהיה, וכמה... לא,
אכלו זין, כי התבאסתם. אתה גם מתעצבן באמצע הפרק, אתה עוצר את הפרק, אתה עוצר את הפרק אחרי חודש. מסיבת סווינגרים, מה אתה אומר? הוא פשוט צעק מסיבת סווינגרים. כן, בתוך הפרק? בסדר. איזה קשור לפרק עם אמא שלי, לא הבנתי את ה... כן. אתה רוצה לשלב בין השניים, אוקיי. רוצים לזיין את אמא שלנו. אי אפשר באותו שבוע שהוא גם לא זיין במסיבת סווינגרים, וגם שתעשו לו שיימינג על הפודקאסט. שיימינג? כפיים לדור. לא צריך כפיים. צריך. קדימה. עוד שאלות לחברי הפאנל הנכבד, לי ולחברי הפאנל. בחור פה באמצע, איך קוראים לך ומה השאלה? שחר. כולם שחר פה. אוקיי. וחשבת שהבנו מה? שחר אומר שהוא החזיק את החלק של העגלות קפה, ושם הוא הבינו איך נהייתי מצחיק. כשאתה אומר החזקתי, זה אומר ששם הבנת שמשהו לא בסדר. כן, שם הבנתי כאילו אוקיי. רגע, והפסקת לשמוע? כן. כן. יפה, כל אחד יגיד איפה הוא הבין. גיא, אתה רוצה לעשות פודקאסט לייב שלך? תבוא, אני אבוא, ואני גם... מה הוא משחק בסוני, גיא? חזרתי לשחק ג'די פולן אורדר, זהו. איזה סיוט, איזה סיוט. עצרתי את זה. בן 37. קטעתי את זה. 38, יש לי ילדה. אני משחק במקום לקום אליה. היא בוכה, ואני משחק ואני אומר לבת זוג שלי, היא תתרגל לישון לבד. יכול להמשיך. קדימה, עוד שאלות, אני יודע שיש לכם. פה, בשורה ראשונה, כן, איך קוראים לך? יעל. יעל? א', הרסת לי את החיים עם הסיפור, היא אומרת, ו... חמודים. לי, שואלים את עדי מה קורה עם הפודקאסט. טוב, בא לי לענות תשובה כזאת, כאילו... לוחות זמנים, לא. פודקאסטים זה קשה, חברים. לא, זה חרה. זה סיוט. זה פשוט סיוט לסגור את האנשים. דור מקליט בבית, מתי שהוא רוצה. אני, יש לי איזה בן זונה של אולפן, שצריך לקבוע איתו, ולא תמיד אפשר, ואנשים מבריזים כל פעם, והתחתנתי, והייתי בערך דבש, אז לקחתי שנייה הפסקה, אבל אני ודור אולי, סתם לא, נאחד את הפודקאסטים, זה הפנטזיה, אבל שנינו נמאס לנו מהפודקאסט, אני חוזרת בקרוב. יש משהו שאת רוצה? א', את יכולה ללכת לגלילות, איפה שגיא. לא. יש מישהו שהיית רוצה בפודקאסט שלי? את ניקי. ניקי גולדשטיין. לא הבאת את ניקי? יודעת מה? ניקי גולדשטיין ובן זוגו, עדי. תודה רבה. תאכל זי, ניקי. היא הביאה אותי לפודקאסט לפני שהביאה אותך. אני רק רוצה להגיד... אתה רואה, אתה עוזר חבר. אני רק רוצה להגיד משהו קטן. סליחה, ניקי, שאמרתי תאכל זין, זה מאוד לא מתחשב ב... לא, הוא לא הומו, הוא נמשך ל... לא הומו, הוא נמשך לחבר הכי טוב. שנדבר בינינו, נעשה סגירות. איך אין לכם מלא שאלות? מאחור, סורי, לא רואים אתכם, אני מצטער, אז פשוט תדבר. מה לבשתי למסיבת חילופי זוגות ו... שאלה מדהימה. ו? ומה? ולמה? מה אתה מדמיין שלבשתי? וואו. אני יכול? כן. ג'ינס? כן. שלייקס רק. מחביאים לא מחביאים את הפטמה? לא, לא שלייקס, זה פפיון בלי חולצה. גם פפיון. ואז אומרים לי, זה לא מסיבת חילופי זוגות, אנחנו סתם זוגות איכותיים. אנחנו קצת משוגעים, אבל לא עד כדי כך. כן, אנחנו משוגעים, אנחנו אוהבים שווארמה באמצע הלילה, לזה התכוונו. למה אתה לבוש ככה? האמת היא שבאיזשהו קטע לבשתי בדיוק את מה שאני לובש עכשיו, עבר כביסה, נעליים אחרות, אבל זהו, ככה הגעתי, וכולם עם חולצות לבנות, מאוד, היה מאוד מקופטר, המון כפתורים היה באירוע, וחולצות לבנות דקיקות כאלה נוזלות מהגוף. סליחה שאני הופכת שוב את הסיפור לאישי, אבל עוד תלונה. בטח. פעם הייתם מתייעץ איתי על נעליים? אני חושב שהרגע ששבר את זה, זה שקניתי את הנעליים של ריבוק, ושלחתי לך ואמרת, זה נראה כמו נעליים של אריתראי בתחנה המרכזית. אמרתי. אחרי שזה כבר נסלק. אני לא אמרתי את זה. אמרת את זה. תגיד עוד פעם. אמרת את זה. את התיאור המדויק. את צדקת, אבל...
אריתראי בתחנה מרכזית. שזה בסדר להיות, אבל... אולי... אולי, והכל אחלה, אבל... לא, חוש האופנה, זה לא בדיוק. אולי אתה לא רוצה לראות ככה, אז... אז אתה מעניש אותי מאז? אתה לא מתייעץ איתי? אני גיבשתי ביטחון עצמי כלפי הנעליים. זה לא מתאים לי? וזה גם הורס את היחסים בינינו, לא החתונה שלי, זה... זה מתאים שהוא לעולם... הוא לעולם לא ישלח לי איך החולצה הזו. לא. גיא, אתה כמו ארתור, למרות שהפסקת עם החולצה עם הפסים, גיא קנה חולצה עם פסים. זה הכי יפה. שלושה פסים, אני לא יודע למה הוא החליט, הוא החליט שזו החולצה הכי טובה. זו החולצה, זהו. נגמרו החיפושים, זאת החולצה. חמישה צבעים. חמישה. באמריקן איגל, תקשיבו, תלכו עכשיו. אל תלכו, בבקשה. בנים, די לשאול את עצמכם מה אני לובש היום, איך אני נראה. טישרט פס. טישרט פס צהוב, טישרט פס לבן, זה יצאו לדרך. כן. עוד עניין שהייתי שמחה לספר, אני משתלטת, אם כן... לא, מה פתאום? אז במסיבה שלי, של אותו יום שלא הצלחת להתייעץ איתי ומצאת את עצמך בזוועה הזאת, התנהגת מוזר, רקדת ריקודים לטינים... קטח. עם איתי בן שמחון. ברור. וסתם הייתי שמחה להבין מה עבר לך בראש באותו רגע. אני כמובן למחרת בבוקר שאלתי אותו, היי דור, הכל בסדר? והוא שאלתי, למה שלא יהיה? אמרתי לו, לא יודעת, כי רקדת לטינוס עם איתי. זה היה כזה? אני לא יודעת, זה היה פשוט, אני כזה... תראי, כשאתה... אני מתלבטת בין להמשיך לעבוד ולעשות כיף לאנשים, לבין לראות כמה לדאוג אני צריכה לדאוג לדאוג. תראי, כשאתה נכנס לשורה... אני עוצרת את המסיבה רגע, אני צריכה לקחת את דור למוני. זה מדבק, אין מה לעשות. וגם מייצ'יקו לטינו. זה שיר כל כך מפגר. היה, כן, היה. מה, אין אלא קצב הלטיני, אתם מסכימים איתי? יש שיר של לטינים שאין בו את המילה... לטינו? לא, הם תמיד אומרים. שתדע, שתכיר, שתבין את ה... כן. אז זהו, שאלה אחרונה? הנה, כן. וואו, שאלה טובה. וואו, אני אשמח שתענה. תודה, מה עם הפרויקט עם ההודי מהפייבר? שכחתי, סיפרתי את זה. אני עובד על זה. אז יהיה משהו מגניב בהמשך. כן? כן, אבל תשאלו אותי אם זה אמיתי או לא. גם זה לא אמיתי, זה הכל מתוסרט. אז רגע, גיא ועדי, אנחנו פה מתקרבים לסיום, כי תרף יש הופעה. אני אעשה, אני מבחינתי להישאר. צמר צריך לעלות. צמר עולה. צמר עולה, לא, אנחנו תכף אנחנו מתקרבים לסיום, זה עניין של שתי דקות, אנחנו צריכים לסיים. נו. מה, משהו אחרון, אתם רוצים להגיד, אתם נהניתם, שמחים שהזמנתי אתכם, אני לא יודע מה יש לשאול באמת. תמיד שמחה לבלות איתך, דור. היה ברור. בכל סיטואציה, אני רוצה להתנצל בפני גדלר, ולשאול אותו, האם זה שלא הזמנתי אותו לחתונה, יש לי חזה שלא תזמין אותי לפודקאסט. כי נראה לי שהולך להיות כמו נקמה קטנה. חס וחלילה. אני אוהבת אותך, ניצלתי אותך. חס וחלילה. לא, אני לא מערבב דברים... נראה לי שדווקא כן לפי ה... וזה שלא הזמנת אותי, זה חסך לי את ה... הנה, אתה רואה? זה בסדר. מה, בסדר, היית בא, שותה קצת, רואה את ניקי גולדשטיין, הולך הביתה. מה הפסדת? את לא יודעת מה ראיתי היום. מה הפסדת? ניקי גולדשטיין, in the wild. לי אין דברי סיכום, היה מוצלח, אני אשמח לפרק עם אביך, אבי דנגור. אוי, מדהים. כולנו מחכים לזה, זהו. אני אקראי הודעה שדוד שלי כתב לי על הפרק. בן זונה. אין סיכוי שהוא ישמע את זה, בבקשה. זבל, אין סיכוי שהוא ישמע את זה, לדעתי. אם הוא ישמע את זה, זה יהיה מאוד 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 מוזר. לא, אם הוא הגיע... אנחנו נחתוך את ניקי ודוד. אם הוא הגיע לחלק... מה זה רגע, אני אגיע לזה, בלה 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 בלה. אוקיי. היי דור, שמעתי את פרק ה-200 שלך. קודם כל, זה פרק נחמד מאוד. ורק שתי הערות. הפתיחה שלך מייגעת, ומי שלא מכיר אותך, היה בורח לך מהפודקאסט. וואו. לא צריך לחזור 4 או 5 פעמים שזה פרק 200, כי אתה בטח רוצה גם רייטינג. יואו. הוא לא מתחום התקשורת. יש לך עיין? אפילו לא קרוב. הוא מתחום להיות דתי ברעננה. הערה שנייה. היית צריך להדגיש יותר שמי שמדברת זה לא באמת אמא שלך. בן אדם שהבין. אגב, אני חושב שאם באמת אמא שלך הייתה מדברת, זה היה יוצא הרבה יותר נחמד, ואולי מצחיק. כי אתה אולי תאמין, אבל יש לך... אתה אולי לא תאמין, אבל יש לך חוש הומור. יפה. מקווה שאתה לא כועס על הערות אלו. לא, מה פתאום? אני... כיף לי, הלב שלי התרחב עכשיו.
אני רוצה לבוא איתך לארוחת שישי. כאילו, אם הוא היה בא, אומר לו על האמא, כי זה, אז אני מבין, וזה זה שהוא פותח ב... מייגע. חופר, חופר הילד הזה. אגב, ו... לא צריך להגיד. חשוב לי להגיד שגם ברכת המזון שלו מאוד מייגעת, ו... כל פעם שאני מגיע ושומע את זה, הייתי שמח אם נוכל להתקדם עם זה טיפה, לפני שפאקינג אוכלים. רגע, ענית על זה? אמרתי, תודה רבה, הכל בסדר, יש רגע. אבל מה אמרתי לך לענות? מה? מה אמרתי לך לענות? דברים לא טובים שהיו גורמים להיות... לא, לא, לא. רגע, מה אמרת לו לענות? אמרתי לך שזו הודעה היחידה שמצדיקה את האימוג'י המחריד הזה. אמרתי לך, זה היה... תחזור לקבל את העצות ממני. בסדר. היית עושה... אני אחזור לקבל ממך עצות. אני אחזור, בוא נראה, נעשה שבוע כזה. כמו הסרט של ג'ים קרי, שהוא אומר יס להכל. הסרט שאני הולך עם העצות של עדי, והחיים שלי פשוט נהרסים. ואני מואשם בהטרדות מיניות. נהרסים ונבנים מחדש. זה לא נכון, אני פעם אחת נתתי לך עצה לא טובה, פעם אחת. לתת למישהי שאני בעניין של השמונה לייקים באמצע הלילה על תמונה. בסדר! ומאז אני נתקל בה כל הזמן ולא יכול להסתכל עליו. זה מה שעבד פעם, זה מה שעבד עליי פעם. אמרתי, למה לא, כאילו, למה... תודה רבה, גיא ועדי, שבאתם, אני אוהב אתכם מאוד. תודה רבה לכם, הקהל הנהדר. תודה רבה לאוזן, ליואב, לשובה, לכולם. תודה רבה. תודה לך, דור קאן. תודה רבה, היי, תודה רבה. פרק 200 המדהים. לכל הקרדיטים שעשו את זה. אל תספרו עדיין לאנשים כל כך, אבל אם אתם רוצים תספרו, אבל אל תספרו כל כך. הם העלו בסטורי הכל, מה יש לך? תעשו מה שאתם רוצים. יאללה, לילה טוב, ביי! לעשות הקרדיטים? תודה רבה לאמיר גליקמן על הקריינות, עמרי בר על הגרפיקה, אופיר כנר על המיקס, מיכאל כהן על הביט, יאללה, נתראה פרק 201.